Bravo, bravo, bravo!
tápelo, tápalo. אילון! הוא מקבל את הכדור, תפתח לו דרך!
Γιατί η κυβέρνα καινούτα σαν του άντι φταχρονέ. Fadi,
Атака 13, Чайлз, Бруки Фейд, Исаэль. Помните Шам, Испал, Чайлз и Айбарин. Thank you.
מנור! הוא עשה עקיפה טובה, אבל הוא פתח לך, לך אתה לקרוס. לך אתה עד הסוף, אל תתבייש. טוב היה, טוב, פאדי, טוב, פאדי. בראבו, מנור, בראבו, מנור.
מה שאילו דורם? Oh,
אנחנו נמצאים בדקה 28 של חילוף בקפריסין, יוצא מספר 18, שטס ויוטיטיס, נכנס מספר 8, חלמבוס מיכאלס. Yeah!
Thank you.
שי, לא נורא שי. תגיע, תגיע עליי. כנס לקאו! אילון, זה קל מדי פה, זה קילון! אתם עושים את זה כל כך טוב מצד לצד, למה לאבד סבלנות? עוד הפעם, עוד הפעם! זוז, זוז,
מנור, זוז!